שלום לכולכם צופים יקרים. יחי המלך המשיח, ואנחנו עם ספר היום יום. קטע מהתאריך י' חשוון. מתוך ספר היום יום כמובן, שאותו שסודר ולוקט על ידי הוד כבוד קדושת אדמור שליטה מלובביץ' מלך המשיח. והוא ליקט את זה כמובן מכל מיני שיחות וכתבים של האדמור הקודם רבי יוסף יצחק שניאורסון מלובביץ' החותן, השוור של הרבי. אז כאמור, כותב הרבי, הרבי, בכוונתו הרבינו הזקן, האדמור הזקן, בעל התניא, שיסד והדריך והקים את תנועת חב"ד מלפני בערך 200 שנה, היה מכנה את עולם האצילות למעלה. מספרים שבהתבטאות בכתב, מרוב התרגשות, לא היה מסוגל לכתוב יותר מאשר אצי, א' צדיק יוד. אחי אדוננו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.